באבולוציה אינו מאמין, כמו כל קוף מצוי. לליכוד הוא הצטרף כי רק שם היה לו סיכוי. הוא עבד האל, אך לא האל הנכון, ועל כך גם אמו עוד נבוא בחשבון. הוא שחור ופרנק פרח. נו, שכחתי את שמו. הנה מצאתי, כאן רשום לי, חבר הכנסת ודוקטור קרעי שלמה. שלום חברים וחברות, אמיצים ואמיצות. אני רואה לכל מלוא העין אזרחים שאכפת להם, שלא מוכנים לשתוק מול שידוד המערכות החשובות ביותר במדינה המתרחש לנגד עינינו. אני מגיע כעת מכנסת ישראל בירושלים, זו שאתם ומיליוני ישראלים בחרתם בה, זו שמייצגת אתכם, זו שנדתם לה ורק לה את הכוח לעשות, לשנות, לקבוע מדיניות וסדר עדיפויות, זו שאמורה להיות המילה האחרונה בכל נושא לאומי. אבל לצערנו, שפחה כתירש גבירתה. הכנסת והממשלה הפכו לשבועים ביד מי שאמור לתת להם שירות, פקידים ופקידות שהבחירה שלכם לא מצאה חן בעיניהם. אחת אף הגדילה לעשות וקבעה כי שלטון הצללים שלה ושל חבריה הוא החלופה האמיתית של השלטון הנבחר בידי העם. אותה אחת היא המשנה ליועץ המשפטי דינה זילבר. בספרה ביורוקרטיה ופוליטיקה כתבה את הדברים הבאים: במדינה המנהלית חשוב שהדרג הפקידותי יכיר בכוחו לעצב מדיניות. המגמה החשובה היא העתקת מרכז הכוח השלטוני מהדרג הפוליטי הנבחר לדרג הפקידותי הממונה. אתם הבנתם את זה? והיא ממשיכה: תהליכים אלו מתרחשים במסווה של ניטרליות ושל מומחיות אובייקטיבית, תוך עקיפת ההליך הדמוקרטי וסיכונו, מבלי לתת דין וחשבון לציבור הרחב. אתם שומעים? במדינה המנהלית שזילבר וחבר מרעיה החיים בה, המגמה החשובה היא הרס הדמוקרטיה. צפצוף ארוך על אותו הספסוף שחושב שהפתק שלו בקלפי מזיז למישהו. אנחנו נראה להם מה הספסוף הזה יכול לעשות במדינה דמוקרטית. אלו קוראים לעצמם אבירי הדמוקרטיה? מהם צריך לפחד יותר מכולם. עושים מעשה זמרי ומבקשים שכר כפנחס. הפסקה הזאת שקראנו צריכה לזעזע את אמות הסיפים של כל בית בישראל. מדובר בסוס טרויאני בלב הדמוקרטיה הישראלית. באותה מערכת יחד איתה גדל שי ניצן, מכירים אותו? מספרים עליו שבשש שנות תפקודו תויחה פרשת גלבק, הילד שנהרג בתאונת דרכים כדי להציל כמה פרקליטים שסרחו, גם פרשת רות דוד שיכלה להכניס לכלא אותה ועוד פרקליטים שהיום מסתובבים בינינו, נגוזה ונעלמה. מספרים גם שהוא נאבק ביור לשכת עורכי הדין אפי נווה, רק כי האחרון הצהיר ששי ניצן לא ראוי להיות שופט עליון.
בכל הנוגע במשרין ובעקיפין לתיקי ראש הממשלה ובחבריו מפעילים טרור משפטי החל מטיוח תצהיר השקר לכאורה שהגישה ליאת בן ארי לבית המשפט עובר לאיומים וסחיטה של מקורבים לראש הממשלה בדרכים בזויות כדי להפוך אותם לעדי מדינה שימוע שמתנהל בלב סגור ונפש קפוצה הישר מחופשה בחול הפחדות ושימוש באמצעים לא חוקיים כלפי דוברי ראש הממשלה וסיפורים על הצנחת השופטת מרגולין יחידי למשפט שמעוני כדי שכבר תרשיע את ראש הממשלה על סיקור אוהד העניין הזה של תפירת תיקים ועיוות דין לא חדש האגדה מספרת על העיר שבה השופטים היו מעצבים את גזר הדין כרצונם כך למשל כשהיה מגיע איש מהציבור הרחב להתלונן על מישהו מהברנג'ה של השופט שהיכה ופצה אותו השופט היה פוסק לו שישלם למכה שכר הכזת דם אתם מבינים? אתם יודעים איזו עיר זו הייתה? קראנו עליה השבת בפרשת השבוע סדום ועמורה בדיוק וזה לא במקרה ניצן ובן ארי ומרגולין יחידי יוצא בגימטריה 856 שזה בדיוק כמו במשפט סדום ועמורה זה לא דבר פשוט חברים מדובר על חבורה עוצמתית במיוחד שיש לה שופטים משלה, פרקליטים משלה, פקידים משלה, ואפילו פוליטיקאים משלה, שלא לדבר על העיתונאים משלה, ואוי להם אם יסטו מהקו המערכתי. המטרה שלהם היא לשלוט במדינה, לרמוס את הסמכות של נבחרי הציבור, כדי שלא משנה מה אתם תבחרו, הם יהיו אלה ששולטים, הם ואין בלתם. חברים, זה אולי משעשע, אבל זה ממש לא מצחיק. מיד נגיע לזה, אתם צודקים. מדובר במערכת שאמורה להיות חוד החנית של מדינת ישראל בצדק ובמשפט. רק ועדת חקירה ממשלתית. תשים סוף להתנהלות הבזויה הזו והשיבה שופטייך כבראשונה ויועצייך כבתחילה אחרי כן יקרא לך עיר הצדק קריה נאמנה החמור מכל בעיניי הוא הסכנה להטיית דין גם בבית המשפט אתם יודעים במשפט הוגן יש שופט ומולו קטגור וסנגור בעלי סיכוי שווה אבל שי ניצן עם המייל שלו לשופטים מכהנים וכנראה גם לא במידע חד פעמית האדמה רועדת איך שופטים בישראל שותקים ומשתפים פעולה עם עיוות שכזה הם כנראה גם יהיו השופטים של ראש הממשלה אם חס וחלילה יוגש כתב אישום נגדו משפט צדק כבר לא יהיה כאן אני רוצה לומר לכם חברים אלו שהסמכות בידיים שלהם חייבים לעשות מעשה הגיע הזמן לעבור משלב הנאומים לשלב המעשים שרי הממשלה הרלוונטיים צריכים להקים ועדת חקירה ממשלתית עכשיו זה בידיים שלהם בלבד לפני שיהיה מאוחר מדי
חקירה שבסופה יש סיכוי ששי ניצן ילך לכלא. ראש הממשלה נרדף מאז 2016 בכל הכוח. כל האמצעים הפכו כשרים כדי להפילו. ראש ממשלה שלא בגד בבוחריו אפילו פעם אחת. ראש ממשלה שיכל לעשות כל מה שהם רצו כדי להיות פופולרי ומאותרג, וסירב לעשות זאת, כי הוא נאמן קודם כל לנו, לכם, לעם ישראל, למדינת ישראל, ולא מפחד מאף פקיד ומאף יועץ משפטי. יחד עם זאת, יש דבר אחד שאנחנו לא יכולים להתכחש אליו. יש אדם אחד שאשם בשנאה כלפי ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו. והוא בנימין נתניהו עצמו. אתם יודעים למה? כי הוא מצליח, וזה מרגיז אותם. הוא הפך את ישראל בעשור הרצוף של שלטונו לאחת המעצמות הכלכליות, המדיניות והביטחוניות החזקות בעולם. כמה קטנים, כמה חזקים. אנחנו נמצאים בימים נוראים של ממש. בעוד יומיים נגמר המנדט של גנץ וישראל בסכנה. הם דוהרים לקראת ממשלה עם תומכי טרור. בינתיים מקפיאים להם את ההחלטה בעניין השחיתות של גנץ בחברת הממד החמישי, כי הרי לא ביבי, לא חוקרים. הייתי ביניכם בהפגנות בשבועות האחרונים. אני רואה אתכם, את הכאב שלכם, את הרצון והאכפתיות שלכם. ואני איתכם, אני מעריך אתכם, אנחנו אוהבים אתכם. אנחנו כאן כדי להבהיר שאף יועץ משפטי לא ישנה את הבחירה שלנו בקלפי. לא ניתן לאף פקיד לשנות את החוקים שקבענו, ולא ניתן לאף שופט להפוך את מדינת ישראל לטובה יותר. לא ניתן לו למנוע מאיתנו להפוך את ישראל לטובה יותר. פשוט לא ניתן. לא ניתן. לסיום אני רוצה לומר לכם, אם רעה ואם טובה, זוהי ארצי, זוהי ארצנו, ובעזרת השם אנחנו ננצח גם במאבק הזה. תודה רבה לכם, תבורכו מפי העליון.